עכשיו, אוקיי, אני פה עם החבר הטוב של המניש, שיש אדם הכי טוב בקצרין, שעושה, אוהב אותנו, אוהב את הקהילה, ועושה פרסומת בכל מקום, אני מדבר, והשם יעזור לה, 120, וגם את סופה צריך, גם את סופה שהיא אישה חכמה וטובה, שעד 120, וגם אירש ואשתו, וכל עולי רוסיה, המשפחה שלנו, בעזרת השם, ואני אגיד משהו, אין, מדבר על זה, שצריך לחסל את שונאי ישראל. נכון. ומדבר על הימין, שימין השם עושה חיל, הימין זה טוב, גם בארץ, גם באמריקה. ומה שהוא כתב... יש אלוהים גדול. אלוהים הוא יעשה סדר. הוא יעשה סדר בעולם. זה הכל. הוא יעשה סדר. אני אוהב בישראל, גם ילד שלי, מייקל זילבר, היום מפקד בנחל. שמשמור אותו. הולך לרפיח, חוזר, לומד. שמשמור אותו וכל החיילים. אני רוצה שאלוהים תן מכות לחיזבאללה, לחמאס, לאנשים. דורים שמורגנים את המלחמה, מסונים שלא עוד בישראל, זה בעיה. אבל ישראל יהיה כל הזמן. שזה שביבי יהיה כל הזמן בכיסא. ביבי, עד משיח, משיח יבוא, אז נגיד לביבי לך ביתה. בינתיים, וגם באמריקה שיהיה טראמפ שיהיה. יהיה טראמפ. אז טראמפ יראו לו, ירו לו בראש, והשם שמע אותה שלא קרה לו כלום, הוא במקרה הסתובב עם הראש, במקרה לראות משהו, וככה הוא ניצל, השם שמר עליו, והם ידעו אחרי שירו בו שעכשיו הוא יעלה בטוח, אז ישר הורידו את ביידן ושמו את האישה הזאת, אבל השם יעזור שטראמפ יעלה, וביבי יהיה, וביחד יעשו טוב לעם ישראל, ובקרוב יבוא משיח ויהיה גאולה שלמה. אמן. וגם אני רוצה תודה רבה לרבי גרויס, לאורנה גרויס, שיש בית כנסת, אני מזמין ולסופה שעוזרת לנו כל הזמן מקצרין, שבנסת של רבי גרויס אורנה גרויס, כל הכבוד. תודה, תודה, תודה איש, וגם תודה לך שכל הזמן אתה בא לתפילות, לחגים. כן, עכשיו אני כולה מזמינה גם לראש השנה שאנחנו עושים במרכז התורני. אמן, אמן. תודה רבה. אז אנחנו נפגש אחרי הצורן.